כרגיל, הכל התחיל בוואטסאפ. באחת מהקבוצות שאני חבר בהן התפתח דיון על מישהי שלא חברה בקבוצה. היו שתמכו בה, היו שביקרו, ואז מישהו כתב שהיא פוסטמה. אם עד לאותו רגע, הדיון עסק באותה אחת, מאז שהמילה פוסטמה שוגרה לחלל הרשת, הוא הפך לדיון כללי הרבה יותר. יש כאן שוביניזם או אין כאן שוביניזם? כמו שקורה תמיד, החלוקה המגדרית שלטה. אנשים אמרו שיש כאן חשש שוביניזם, והגברים אמרו שלא יהיה כלום, כי לא היה כלום. נשים טענו כלפי המפסטם שאם היינו מדברים על גבר, הוא לא היה כותב פוסטמה. המפסטם טען להגנתו שזה רק כי פוסטמה היא מילת גנאי ייחודית לנשים. אם היינו מדברים על גבר, הוא אמר, הייתי בוחר במילת גנאי אחרת, שייחודית לגברים, כמו... ופתאום קלטנו כולנו שיש הרבה יותר קללות וכינויים שמתארים נשים בלבד מאשר כאלו שמתארים גברים בלבד. אחרי שהסערה הקבוצתית שכחה, יצאתי לבדוק. כמה. אז שימו לב, חוץ מפוסטמה, יש גם את פקצה, יחנה, קלפטה, קאצ'קס, שרמוטה, ביצ'ית, וגם את המילה הזו שאסור להגיד. זוב, בדיבות הרב קלנר, יש לנו גם את בחורילה. ומה יש לגברים? בעיקר מילות שבח. ג'נטלמן, גבר, דון ז'ואן, בעל באמר. מילה של דוסים. מילת הגנאי שמצאתי שייחודית רק לגברים היא רודף שמלות. אף אחד לא אומר רודפת מכנסיים. מה כל זה אומר? לא סגור על זה. אבל בטוח שזה אומר משהו. הרי מילים לא נוצרות סתם. קחו זה אתם, לאן שאתם רוצים. תמשיכו מהמשחק הזה ונמצאו עוד מילים שייחודיות לגברים או לנשים. אגב, למילים גאון וגולם אין הטיה נקבית. רק אומר. ואחרי שהסתכלת הצידה... אבל הייתי במוד!